היי ליה. היי דפנה. היי, מתק. אז שלום, אני דפנה, ואנחנו בשיחה מוקלטת ומשודרת של שרשרת צו 8 התעוררות, אה, ואני בחרתי לשוחח, לראיין בשרשרת את ליה עמית, שקודם כל היא חברה שלי ואני מאוד מאוד אוהבת אותה ומעריכה אותה ומקבלת ממנה השראה ושמחת חיים. Mm, וחוץ מזה, הדברים השוליים, אה, שבעצם ליה היא מלווה תהליכים מיודעי פסיכדליה בהולנד, זה ככה העיסוק המרכזי שלה בפרק הזה של חייה, והיא באה מעולמות ככה של עבודה סוציאלית, נכון? למדת תואר ראשון בעבודה סוציאלית, ולמדת פסיכותרפיה באקומי, כן? נכון. Mm, וגם התמקדות, כן? כן, לימודי התמקדות, ואת עושה הכשרה היום ב-SE, ב-Somatic Experience. תחומי כל התחומים האלה בעצם נוגעים לטיפול באנשים בכל מיני צורות ואופנים, דרך חוויות נוספות, חוויות גוף נוספות. נכון. הצלחתי להגיד מה אה, את עושה. mm, כן, נכון. אמ, וגם אני אגיד שאנחנו מכירות אחת את השנייה מהעולמות של הריקוד, של הקונטקט אימפרוביזציה, שזה ככה יכול להישאר לשיחה בפני עצמה, אבל רק אגיד שזה הוא ריקוד שמבוצע במגע והוא באלתור, וזה עולם שלם ומופלא שאולי יעלה לנו בשיחה. Mhm, משם אנחנו מכירות, אז מכירות אחת את השנייה בהמון דרכים בלתי אמצעיות, וגם מתוך כך אנחנו חברות ואוהבות. וזהו, ואני שמחה שיוצא לנו לדבר, ושזה מוקלט, כן, בוא נראה מה יקרה. כן, יצא לנו טוב. כן, אז אני חשבתי יכולה... פשוט אם בא לך להגיד, כן, להגיד מה שאת רוצה להגיד על עצמך כזה בתור התחלה, ונמשיך משם. Mm, אה, אז גם אני יכולה להגיד שזו חוויה מאוד נעימה להיות מוצגת דרך דברים שאני עושה, וזה כזה, זה מראה נעימה. כן, כזה כמו שהבאת את האיתור והעיסוק בקונטקט אימפרוביזציה, אז גם כזה כמו, חשוב כאילו להוסיף שהרבה מהעבודה שאני עושה עם אנשים, אז אני עושה גם בקבוצות וגם ביחידים דרך איתור. כזה בכלל כל השדה הזה של הבעה בלתי אמצעית, או נגיד סאב מילולית כזה, דרך קול ודרך תנועה. אמ, כן, כזה אני מרגישה שזה ממש איזה... עוד לפני שנהייתי מטפלת, זה פשוט היה איזה מקום כזה שהרגשתי שאני ממש יכולה לתת אותו, כאילו ליצור מרחב שהוא מאפשר חיבור דרך אלתור, או דרך פליי, כאילו משחק. כן, ואז ככה פשוט כמו זה איפשהו שזר אל הדרך של עבודה עם פסיכותרפיה סומטית, שזה כזה שיטת עבודה שהיא מאוד מבוססת על ההווה, על כל מה שניתן לחוות דרך הגוף, ועל החוויה של מספר הסיפור, כזה שהוא מתחת למילים, חווה דברים. כן, זה כזה משם, פשוט דרך העבודה האישית שלי עם פסיכדליה כזה, זה כמו לקח אותי אל העולם הזה של ליווי מסעות, שאני עובדת בהולנד כזה בליווי של מסעות פסיכדליים, בעצם כמו איזה מרחב להישען בו, אל איזה לא נודע מאוד גדול, שהוא גם כן, כל כך מסתורי שאני לא יודעת מה להגיד עליו כרגע. יואו, ליה, אה, רגע, אמרת מלא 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 דברים, סופר מעניינים, כולם כן. אחד אחד. אז אני רוצה לשאול אותך עליהם אחד אחד. אבל גם בא לי להגיד שלא אמרתי ורציתי להגיד מההתחלה, שחוץ מכל הדברים שאמרתי עלייך, שאת גם זמרת מופלאה ומוזיקאית טובה, וזה תמיד גם כזה כיף להיות בחברת הקול שלך והנגינה שלך. הם חלק מהכישורים הרבים שלך. תודה. אה, ואולי הדבר שהכי כזה בשבילי מסקרן ומעניין, זה באמת כל העולם של הפסיכדליה בהיבט בכלל, כי זה עולם שאני מכירה אותו קצת, ואני לא חוקרת אותו באופן אקטיבי, ככה נגעתי בו נקודתית, אבל אני כן חוקרת ונמצאת המון בעולם של האלתור ושל הטיפול. מאוד מאוד מעניין אותי כזה
מה ממש החיבור שלך שם, ומה הכי מעניין אותך בקשר שבין המרחבים האלה של האלתור ושל הנוכחות בהווה, לבין השימוש בפסיכדליה לצורך הדברים האלה. ואולי אחר כך גם נקשור את זה עם הטיפול, כי כאילו זה כמה דברים, כל Mm, אחד מהם יכול להיות מעניין בפני עצמו. וואו, ממש. שאלה טובה, אז כמו איזה ניסיון לזהות את הקשר בין המרחבים של האיתור לבין המרחבים של הרחבת התודעה. אני חושבת שהקשר, ואני באמת לא חשבתי על השאלה הזאת אף פעם, הקשר שהוא הכי כאילו נהיר לי הוא ההרחבה של האני, או ההישענות אל תוך ההווה, בין אם דרך הבעה או פעולה יצירתית במרחב של איתור, או דרך הקשבה מאוד עמוקה להיות בגוף הזה כרגע, שהמרחב הפסיכדלי מאפשר, ושניהם בעולם שלי הם חורגים או ממוססים את גבולות הסלף, את גבולות האני, כזה, האחוז, האחוז בעצמו ובסיפור שלו ובשלל דברים שהם לא בכאן ועכשיו. כן, כזה יש בשני המרחבים האלה מין הזמנה להיות בחיבור מאוד ישיר עם החיות, התגובה המלאה של הגוף, המופעים הרגשיים ומן הסתם גופניים של הרגע הזה. כן, ואם יש לנו מזל, אז גם בתוך השדה של האיתור יש כזה פוטנציאל לחיבור אנושי גם, וחוויה אולי של חיבור, או חוויה אחדותית כזאת שהיא מעבר למילים. באופן דומה כזה אני מרגישה שהרפואה הגדולה או הבשורה של הפסיכדליה זה החוויה האחדותית הזאת, שהיא מעבר למילים. כן, שהיא או בן אדם לעצמו, או בן אדם לאחר, או בן אדם לטבע ולעולם. אני יכולה כן, להגיד משהו, ליה, בטח, שעולה לי כזה, אולי זאת אני, אפילו תשובה מעופפת שלי. כן. לא, הדברים שאת אומרת הם ככה מחדדים יותר בשבילי את המחשבות שלי, שבעצם בעולם של האיתור, אני מרגישה שם באמת את הדברים האלה שאת אומרת, את החופש הזה להיות אני, ואת האפשרות להיות בסאב מילולי הזה, ולתקשר באופנים אחרים, ולהיות, צריכה להיות נוכחת לגמרי בהווה, כדי להקשיב למה שקורה ולתת לזה ביטוי. אבל עדיין אני מרגישה שאני בשליטה. אני יכולה להיות בשליטה. זאת אומרת, מידת השחרור שליטה היא בשליטתי. Mhm. ואני רואה שכשאת מדברת על הפסיכדליה זה מעלה בי המון כזה כשאני חושבת על המצבים האלה, את החשש מהאיבוד שליטה, שהוא מאוד שונה בשבילי בין העולם של האלתור לבין העולם של הפסיכדליה, ואני כזה, מאוד מעניין אותי לשאול אותך איך את חווה את זה, כאילו Mhm. כי בחוויה שלי את בקלות ניגשת לעולמות האלה, זה ככה לי נראה מבחוץ, ולכן את יכולה להנגיש אותם לאנשים, כי את אומרת להם בואו, יש פה מרחב שהוא טוב ובטוח כדי שתיכנסו אליו. אז כן, אז זה מעניין אותי כזה מה החוויה שלך ביחס לעניין הזה. Mhm. ביחס לעניין השליטה, כן. קשה מאוד, מאוד מאוד, מאוד, כאילו, מאוד קשה לאבד שליטה, אני לא רוצה, אף אחד לא רוצה. אני חושבת שאולי יש, עולה לי איזה דיוק שבין agency, מה המילה לזה בעברית, אני פתאום לא בטוחה, בין agency לקונטרול. agency, כאילו זה סוכנות אולי בעברית, אבל ליטרלי המשמעות היא שאני יכולה להיות סוכן של עצמי, כלומר יש לי סוכנות או יש לי יכולת להגיב בצורה מלאה למה שאני חווה, ובמובן הזה זה דבר שהוא נשמר, והוא אפילו, אני מרגישה שהוא מקבל תמיכה יתרה גם בתוך המרחב הפסיכדלי. כששליטה בעולם שלי, נגיד בעולם המונחים שלי כרגע, זה יותר דומה לקומפולסיביות, כאילו. ששליטה כזה, זה צורות של האגו שהן
צריכות שדברים יקרו באופן מסוים. אמ, וגם בתוך העולם של האיתור, ובטח באיתור משותף, כאילו אם אני מנסה לכוון את הדברים, כן, ויש בתוכי איזה מין משהו שרוצה שזה יהיה טוב, או שלא יודעת, הרעיון הזה עכשיו יצליח, כזה, אז יש לי פחות הצלחה, כנראה, להיות קשובה לרגע הזה, ולראות מה נולד מתוך החיבור עם החיים. זה מאוד פוגש בעיניי גם את השדה הפסיכדלי, כאילו בתוך המרחב שהוא שוב כמוס וקדוש בעיניי, אז קשה לי להגיד עליו דברים. אבל בחוויה שלי, בתוך המרחב הזה יש לי אפשרות לבוא במגע עם חומרים מאוד עדינים של הנפש בתוכי, או עם אחרים, תלוי במרחב. ואם אני אנסה לכוון או לשלוט בזה, אני לא אצליח לקיים את זה בשיתוף פעולה. כאילו אני לא אצליח לקבל את הרפואה, אני לא אצליח ליהנות מהחיבור. אז במובן מסוים אני מרגישה ששני המרחבים האלה מזמינים לשחרר משליטה. ושבשניהם יש גם סוכנות, כאילו בתוך מרחב של איתור אני יכולה לבחור האם האינטראקציה הזאת באה לי עכשיו טוב טוב, כאילו אם זה מפריע אותי כזה, והאם האנרגיה שלי הולכת לשם ואני יכולה להיות שם באקסצ'יינג', כאילו בשיתוף פעולה. וגם באופן דומה, בתוך השדה הפסיכדלי, כאילו האדם הוא מודע, ואפילו עוד יותר יודע מה טוב לו, מה נכון לו, מה אמיתי, מה מכווץ ומה מרחיב, ואלו תובנות שהן מגיעות בצורה מאוד ברורה, ומגיעות גם מהגוף. כן, אולי השורה התחתונה היא כאילו בשניהם, אם נקשיב לגוף, לתנועה הזאת של ההתרחבות או הקיבוץ, תהיה לנו היכולת לנווט אל החיבור. אבל ששליטה זה לא משהו לעבוד איתו, כאילו, בשני השדות האלה. כן, מקווה שזה עונה איכשהו. כן, כן, ההבחנה שעשית בין העניין הזה של האג'נסי לקונטרול, נכון? כן. היא הייתה לי מעניינת, זאת אומרת, ואולי אני חושבת שכשנמצאים בשדה שפחות מכירים, אז יש פחות ביטחון באג'נסי שלי בתוך המרחב הזה. ככל שאני נכון. מכירה את השדה יותר, אז יש לי יותר סוכנות לעצמי בתוכו, אני יותר מאמינה ביכולת שלי להיות הסוכנת של עצמי במרחב הזה. ואז יורד הצורך משליטה באיך הדברים קורים, או באופן שבו הם קורים, בגלל שאני יודעת שאני יכולה להיות מספיק to have agency for myself. כן, כן, מעניין. ממש. כן. סקרן אותי לשאול אותך, אם היה לך איזה מין אירוע מכונן כזה, בטח היו לך הרבה אירועים מכוננים, והכרתי אותך, אבל אם היה ככה אחד שבא לך לספר עליו, או שהוא ככה מרגיש לך משמעותי ורלוונטי, בתוך השימוש שלך בפסיכדליה, שהבהיר לך משהו על המהות והעומק של הכלי הזה, עבור אחרים, עבור כלי לריפוי. וואו. אמ, אמ, כן, אז גם כזה, זה דרך ארוכה שאני הולכת עם זה, אז כזה קשה לי, כן, גם זה דרך ארוכה שאני הולכת וגם זה רגעים כאלה שהם כל כך יקרים, אני תוהה מה אני יכולה לשתף. אמ, אמ, אני חושבת שבדומה, כן, כאילו, האמת שעולים לי רגעים שהם לא כל כך קשורים לפסיכדליה, כלומר שהם לא כזה קרו בחסות או בתוך חוויה פסיכדלית בהכרח. משהו אולי שמדבר עם זה, אבל זה ממש לאחרונה בלימודים שלי, שעשיתי עוד איזה כזה כברת דרך בתוך הדרך הזאת של פסיכותרפיה סומטית. הייתה לי חוויה שאני קוראת לה פסיכדלית במובן הזה שדרך הקשבה נטו, דרך הקשבה לתחושות, כמו
יכולתי להיכנס אל תוך הגוף שלי, לשים לב לגוף שלי, באיזשהו אופן לזכות באיזו נוכחות מחודשת שלי בתוכו, שיכולתי להרגיש אותה שהיא נוכחות של חמלה, קצת משונה לתרגם את זה למילים, אבל הרגשתי שבתוכי יושבת חמלה. ועכשיו אני רואה שאני אומרת את זה והיד שלי כבר שוב כאילו מונחת על החזה שלי בדיוק באותו האופן שהיא כמו הונחה אז. הייתה לי חוויה מאוד מעניינת וגם משונה, שהיד שלי היא לא לגמרי היד שלי, או אני לא בדיוק יודעת, היא לא מרגיש, משהו שם מרגיש לי חדש בסוג המגע הזה, שהוא כל כך חברי וחומל, שהיה נדמה לי שזה כמעט לא היד שלי, כאילו לא, איך ייתכן שהיד שלי תהיה כל כך חומלת כלפיי. כן, זו הייתה חוויה שקרתה פשוט בתוך סשן של somatic experiencing שבו אני תרגלתי. והקשר שלי עם היד הזו, זה קשר שהוא כזה ארוך טווח וכאילו כמו חוזר אליי דרך בחוויות פסיכדליות. קשה לתת לזה מילים, אבל אני יכולה לומר שפעמים רבות, ואחת מהן לאחרונה, שהייתי בהולנד בספטמבר, האפשרות לחזור אל היד, להשתמש ביד הזאת כשהיא מונחת עליי ולחוש שהיא היד של החמלה. היו פעמים שזה פשוט הרגיש כמו היד של העולם, כאילו היד של האימא הגדולה, במובנים האלה שבהם כאילו יכולתי לחוש נוכחויות בתוכי שהן מעבר לעצמי, איזה מין אהבה בלתי מותנית כזאת. כן, שאני זוכה דרך הקידוד הזה בתוך הגוף, בתוך המחווה הזאת, עכשיו בזמן שדיברתי איתך, כאילו יכולתי להרגיש את זה שוב. וזה גם, אני חושבת, בעצם המתנה האמיתית של החוויה הפסיכדלית, או של כל חוויה של חיבור, זה היכולת כאילו to harvest it, כזה כמו לקצור את זה, ולעשות לזה אינטגרציה לתוך חוויית האני שהיא יותר שלמה, יותר תמוכה. ואני משתמשת ביד הזאת גם ללוות אנשים, להניח להם יד על הלב לפעמים, על החזה, על הכתף, מנסה לזכור שדרכי יכולה לעבור החמלה הזאת, כן, אז הלב בעצם שלה. אז בעצם ככה מן הדברים שאת אומרת, אני חושבת על זה נגיד אם אני עוברת איזושהי חוויה פסיכדלית עם עצמי או עם אנשים, אבל לא בליווי, כן? אז זה מאוד נתון בי וביכולות שלי ובכלים שלי, שהחוויה הזו תוכל, אם הייתה שם חוויה משמעותית, תוכל להירשם בי באופן שאני יכולה אחר כך לחזור ולהתחבר אליה ולהשתמש בה ככלי מרפא בשבילי בחיים, מחוברת לי, בין אם באותו רגע שאני חווה אותה היא מחוברת, או שהיא נרשמת בצורה כזו שהיא נגישה לי גם אחר כך. כן. אז אני בעצם תוהה איך זה עובד בטיפול, כאילו איך זה עובד בליווי, כשמלווים אנשים שעוברים איזושהי חוויה פסיכדלית, איך זה קורה שם, כאילו מה בליווי מאפשר להם להיות יכולים להשתמש בזה כמה שאפשר, מתוך מה שעולה להם כחוויה של ריפוי וככלי שיכול לסייע להם אחר כך. Mm. בעצם את שואלת כאילו איך אפשר לקצור כאילו בצורה הכי טובה, או איך זה קורה כזה, ש... שהתובנה כזה נשמרת בגוף, הופכת למשהו שהוא שלנו כזה, שאפשר כן, להמשיך בהיבט של איך המטפל מלווה של התהליכים האלה תומך את הדבר הזה, כאילו, כן. וואו, קודם כל כאילו גם אני רוצה לומר כזה שקטונתי באיזשהו אופן, יש, יש המון דיסציפלינות והמון דרכים של עבודה וגם המון בעצם דרכים עתיקות, כזה שיש lineages כאילו שושלות
של הילרים שהם שומרי הדרך הזאת, כן, של אלפי שנים כזה. אז גם לומר, להניח את זה שיש דברים שהם כזה ממש ממש ביונד מי, ואני גם בעצמי תלמידה של הדרך הזו. ואני יכולה לומר שיש פשוט דרך החושים או הגוף כזה, וזה פשוט מניסיוני בעבודה ומניסיוני בעבודה עם עצמי, שהגוף הוא מקודד כאילו בצורה הכי טובה ובשבילנו, בלי שנעשה שום דבר, הוא זוכר פשוט. כלומר, הוא גם זוכר, את יודעת, טראומות עובריות, והוא גם זוכר את השחרורים, את השחרור, את החוויות האלה של ההתרחבות, אלה חוויות ממש, הן לא מנטליות, כאילו, זה לא משהו שהוא קורה כל כך במחשבה, כמו שהוא ממש קורה בצורה שאפשר לחוש בגוף. ובאמת גם דרך החושים האלה, כן, או דרך התחושה ממש, או דרך המחווה, אז אפשר כמו שסימנתי את היד הזו, אני חושבת שהגוף זוכר בשבילנו איך ישבנו ואיך הייתה הנשימה, מה ראיתי בעיניים אולי באותו הרגע, מוזיקה, ממש ממש כאילו חברה הכי טובה של התובנה בעיניי, שירים, מוזיקה, תפילות, מילים שאני שמעתי, או מילים שעלו מתוכי, כל אלו הם דברים שהם כזה, אנחנו מתקודדים בתוך החוויה הזאת של התובנה, או של ההתרחבות, ואי אפשר לשכוח אותם, זאת האמת, כאילו אי אפשר ממש לשכוח אותם. הם מצטרפים למלווה הדרך שלנו, כזה, בחיים. אז בגדול, בעבודה של ליווי, פשוט נמצאים ונותנים למרחב הזה לעשות את שלו, לפנות את מה שצריך להתפנות ולאפשר למה שצריך לצוף לצוף. ואם אנחנו זוכים פשוט ליצור מרחב מספיק בטוח עבור אדם כזה, לעבור דרך המשוכות האלה ולהשיל את הקליפות האלה כדי להגיע אל הצוף של החיבור, אז דיינו, ואז באמת בתהליך של אינטגרציה שהוא מאוד משמעותי, אפשר כזה to make a meaning of it, כלומר, כמו, כמו בתודעה של מדיטציה, אני חושבת שבמרחב האחדותי באמת אין ממש סיפור, הרבה פעמים, אבל אנחנו שווים מהמרחב הזה אל תודעה של סיפור, כלומר, כן, תודעה של סיפור, של נרטיב, כן. של הכישלונות והרצונות, ואז אינטגרציה זה הדרך בעצם פשוט להמיר את זה לשפה של חיים, של קבלת החלטות, ופשוט בגלל שאנחנו ממשיכים לחיות עם הגוף, אז ככל שנשאר בקשר עם התובנה הגופנית הזאת, דרך הצלילים והריחות והמחוות והנשימה, אז אולי הם יהיו לנו מורה דרך, וכזה יוכלו לעזור לנו לעשות אחרי זה את התנועות בתוך החיים שלנו בצורה שהיא מחוברת יותר, או כלומר, זה קשורה. לא עובר אחר כך לאינטגרציה מילולית. לא, לא בהכרח, כאילו זה גם ממש דבר אישי וממש תלוי בצורך, ולפעמים יש לנו צורך לדבר, כן, כאילו לשתף מה קורה איתנו, גם בתוך המרחב הזה, אבל הרבה פעמים ההזמנה היא באמת כזה לראות איך, כזה לא לשיים מיד, גם כי אנחנו כזה מסתכנים להפוך את זה גם לסיפור. זה כמו הרבה פעמים בריטריטים של מדיטציה, ממליצים לא לכתוב, לא לקרוא, כזה, לא להיצמד לצורות יותר מדי. נשאל איתי מה שאמרת על העניין הזה של יצירה של מרחב בטוח, שמאפשר לאנשים כן לעבור את הדרך שהם צריכים לעבור, וכזה אני לוקחת את זה כי בעולם שאני עובדת בו בטיפול בקרניו-סקרל, שזה צורה של עבודה של טיפול במגע מאוד הוליסטית ומתבוננת ומקשיבה.
אז באמת בסופו של דבר ככה, אני יותר ויותר נבנית לי ההבנה שהיצירה של המרחב הבטוח היא כמעט 90% לא יודעת, כמעט 100% מהעבודה לריפוי ושינוי. כאילו ברגע שיש יצירה של מרחב בטוח, ומרחב בטוח זה יכול, כאילו זה יכול להיות שאני באיזה חרדה כלכלית, אז אני לא במרחב בטוח, זה יכול להיות שאני, אה, כן, כל דבר, כן, מרחב בטוח זה לא רק שאני מוגנת שאף אחד לא הולך להרביץ לי, מרחב בטוח זה אומר שאני באמת לא בשום סף של דאגה או חרדה או אי ידיעה אה, קריטיות עבורי. אה, ושזה דבר כל כך כל כך בסיסי ושהוא חוזר על עצמו, כאילו גם בדרך הזו נגיד שאת מביאה, שהעניין הזה של יצירה של מרחב בטוח היא דבר מאוד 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 פונדמנטלי, כזה לא, בסיסי זה אפילו לא מילה מספקת, בשביל, בשביל לעבור איזשהו ריפוי, כן. כן, זו חוויה ממש יסודית, אני יכולה להוסיף על זה, כאילו, שיש שם כזה גם בתוך הדרך שלי בלימוד שלי של פסיכותרפיה, כאילו אני עוד ועוד לומדת כזה איך בעצם כל הסיפור הוא לסמוך ולסמוך על התהליך ולסמוך על האורגניות של הריפוי, כאילו שהמערכת שלנו, אולי את גם מעולמה של הקרניו-סקרא זה מדבר אלייך, המערכת עושה כל מה שהיא יכולה, כאילו בכל רגע המערכת האורגנית, הנפשית, הגופנית שלנו, עושה כל מה שהיא יכולה בשביל לרפא את עצמה, גם המערכת העצבית, כאילו כל מה שהיא יכולה לשחרר מתחים ולעשות אינטגרציה לכל המידע שעובר דרכה, וכזה לסמוך על האורגניות הזו, גם בתור מטפלת כזה, וגם בתור הולכת דרך, כאילו מטופלת, הוריד ממני כל כך הרבה מעמסות, ובעצם, כאילו כשאת אומרת, מרחב בטוח הוא מרחב שהוא נטול חרדה, כאילו לא בטוח, אני כמו רוצה להגיד מרחב בטוח זה מרחב שבו מותר לדברים להיות, כאילו מותר לכל דבר להיות וגם מותר לחרדה להיות, ואפשר להשתמש בכלים כזה שהם מאפשרים לחוש את זה בתוך הגוף, ומאפשרים לנו להישאר מספיק נוכחות בשביל לתת לדברים לצוף ולאפשר לכוח המרפא של הנוכחות עצמה, כן, לרפא, לפנות אותם, כן. ליוש, אני רואה שיש לנו ממש עוד 2 דקות מה? לשיחה הזאת, יואו, כן. זה היה כל כך כיף וקצר. ואני נורא רציתי לשאול אותך עוד איזה שאלה אחת, ואת פשוט תעני לי אותה, ואם נהיה קרוב לסוף הזמן, אני כזה אגיד לך, טוב, אנחנו בסוף הזמן, ונגיד ביי. אוקיי. ופשוט רציתי לשאול אותך, זה כאילו שאלה אישית, ואת יכולה לענות עליה בכל הקשר שאת רוצה, אבל כזה בשלב הנוכחי עכשיו של החיים שלך, מה הכמיהה הכי עמוקה שלך? Mm. בתוך ההקשר, כאילו, של הדברים האלה כמובן, אבל ככה. אני חושבת שהכמיהה הכי עמוקה שלי היא להירפא, אמ, להירפא לנקות לנקות את מתוכי, את המכשולים, כלומר לרפא את עצמי, ללמוד מתוך העבודה הזאת איך לאפשר ריפוי עבור אחרים. כן, הכמיהה הכי עמוקה שלי זה נראה לי לחמול, כזה ממש להתחבר לערוץ הזה טוב טוב וללמוד ממנו. אמ, כן, אני מזהה שזה רק מתוך היכולת שלי להיות בריפוי, אני יכולה לאפשר ריפוי. כן, אמ, כן, כן. וליהנות ליהוש, גם, ליהנות בחיים. מותק. כן. אז יאללה, יש לנו עוד 25 שניות, וואו, ובהם אני אגיד לך מלא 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 תודה על כל המילים האלו, ועל, כן, ועל ההזדמנות לפגוש אותך ולדבר איתך, ושפינית זמן מהלו"ז המלא מלא מלא שלך בשביל זה. שאני יום, אוהבת אותך מאוד. דפנה, גם אני אוהבת אותך. יואו, זה היה כן. מקסים.
ממש לשוחח איתך, תודה על הפרויקט הזה, איזה הפתעה מגניבה כן, ומחדשת, אוקיי. נשיקות, ממש, ביי. תודה.